ארגוני הסיוע לפליטים ולמסתננים נערכים למאבק נגד הממשלה בשל שורה של החלטות להגבלת הכניסה לישראל, שהקשה בהם היא הצעת החוק שתאסור על מהגרים מאפריקה לשלוח כספים שירוויחו בישראל לארץ מוצאם. לבנת גלבוע סעירה בדרום העיר ובדקה כיצד ישפיעו ההחלטות על הקהילה האפריקנית. אני חושב קודם כל שהם שכחו חוק אחד מאוד חשוב, גם האוויר שפליטים נושמים בחינם פה, היה צריך גם לעשות חוק על זה. אלפי מסתננים מאפריקה חיים בדרום תל אביב, והשאלה אם לקלוט או לגרש היא חלק מרכזי בשיח הציבורי. צריך את המסתננים להחזיר לאפריקה. קשה לנו לדבר על זה בתור עם יהודי, להגיד לגרש, אבל אין ברירה אחרת, חייבים להוציא אותם מפה. המדינה בעבודת, אבל אנחנו נשחרר אתכם, כי אסור לנו לגרש אתכם, כי אתם פליטים, מבקשי מקלט, אבל אנחנו נמרר את החיים שלכם, ונגרום לכם לסבול כדי שלא תהיה לכם מוטיבציה להגיע לכאן, או כדי שאם אתם כבר כאן תרצו לברוח ולעזוב גם אם למקום שנשקפת לכם בו סכנה. רק אתמול עברה בוועדת השרים לענייני חקיקה הצעת חוק למניעת הסתננות, שעיקרה איסור העברת כספים של מסתננים לחול, בין על ידי המסתנן עצמו או באמצעות אחרים עבורו. פליט אפריקאי, לא ככה ישכח את אמא שלו כי יש פה חוק. אז יהיה דרך מקביל שבמקום לכסף הזה להיכנס בקופה של המדינה, הכסף ייכנס בכיס פרטי של מאפיה X, מאפיה Y, רק אלוהים יודע אם הוא לא חבר של פוליטיקאי אחד. אם אנחנו נפסיק את המעגל הזה של עבודה, שליחת כסף לאפריקה, אנחנו נצמצם את היקף הבעיה. תושבי דרום תל אביב יחזרו מחר להפגין ברחובות. לטענתם, בעיית המסתננים בישראל נופלת ברובה על כתפיהם הצרות. מחר אנחנו הולכים לצעוק בגדול, דרום תל אביב צועק את הצילו ולא אכפת לה הממשלה. אולי אנחנו ניקח את החוק לידיים, למרות שזה לא צריך להיות ככה. אבל אנחנו נקלעים למצב שאומרים לנו, תשמעו, קחו את החוק לידיים, הממשלה לא אכפת להם מכם. למרות שהם קצת ירדו מהכותרות, הקהילה האפריקנית בגוש דן נאלצת להתמודד עם גלי שנאה מצד הציבור המקומי. עדיין פה יותר טוב להם מאפריקה, למרות שעברנו חורף של הסתה לאלימות כלפי האפריקאים, ועכשיו אנחנו בקיץ של אפליה במקומות ציבורי, מקווים שבאביב לא נהיה במדידת גודל של אף, עדיין טוב לנו פה, למרות הכל. מוקדם לדעת אם גל החקיקה כנגד המסתננים יביא לפתרון הבעיה, ובינתיים דרום תל אביב ממשיכה לבעבע בדרך לרתיחה. אני אומר לכל אותם ארגונים ולכל אותם מתייפייפים, אתם רוצים לעזור, תעשו לאפריקה, תעזרו להם שם. אל תביאו את אפריקה לתל אביב.